בסייעתא דשמיא. ובכן אחים יקרים, בסייעתא דשמיא אנחנו ממשיכים במסע המופלא שלנו לתוך התודעה המופלאה שלנו, תודעה אנושית. תודה רבה, יישר כוח. תודעה אנושית מופלאה, תודעה שיוצרת מציאות, שיש בכוחה לברר את המציאות ולתת לנו להיות שותפים בתהליך יצירת המציאות על ידי הכרה עם מערכת ההפעלה המופלאה שבורא עולם נטע בקרבנו, שהתפקיד שלנו בעולם בתוך כללות התפקיד שלנו, שזה בסופו של דבר להידבק בהשם יתברך, בתוך התפקיד הזה הגדירו לנו רבותינו הקדושים, חז"ל קדושים, את העבודה שלנו בתוך עולם המחשבה שלנו, שהיא כמו שאנחנו בעצם מכנים אותה עבודת ההתבוננות. במהותה כמו שאנחנו לומדים מתחלקת לכמה חלקים. ראשיתה זה התחלת המסע, שזה כמו שדיברנו בשיעורים הקודמים, יצירת ההבדלה ביני לבין המתרחש בתוכי. ההבדלה יוצרת גם כן את האפשרות להתחיל את ההיכרות עם ההכרה שלנו, מכיוון שההבדלה ביני לבין המתרחש בתוכי יוצרת את התהליך שבורא עולם נטע בקרבנו, והוא התהליך המופלא שההכרה שלנו מאיתה את קצב פעולתה כאשר אנחנו לומדים להתבונן בה, להפריד ביני המתבונן לבין ההכרה שלי, ומתוך שאנחנו מסתכלים על המתרחש בתוכנו, בתוך העולם הפנימי שלנו, המחשבות, הרגשות, הזיכרונות, אנחנו רואים איך היא בעצם פותחת את שעריה אלינו ומאיתה את קצב פעולתה, ומתוך ההאטה הזו אנחנו עוברים לשלב השני של העבודה, שהוא שלב ההיכרות עם עולמנו הפנימי. השלב הראשון אמרנו זה ההבדלה. השלב השני תהליך הלמידה שלנו, למידת המציאות הפנימית שלנו, ופה אנחנו משתמשים גם בכוח הבינה שלנו וגם בכוח החוכמה שלנו, וגם כמובן בספרי הקודש שלנו שדרכם אנחנו לומדים להבין את מה שאנחנו בפועל רואים בתוכנו. והשלב השלישי, אחרי שאנחנו משלימים כמה שאפשר את שלב ההיכרות עם המציאות הפנימית, אז מגיע השלב שבו אנחנו מתחילים להפעיל את כוח הבחירה שלנו בתוך התודעה שלנו, בהתאם להכרה שזכינו לה, בהתאם להכרת הכוחות ודרכי הפעולה של התודעה שלנו. אז אנחנו יכולים לעבור לשלב שבו אנחנו מתחילים לפעול בתוכנו כאדם בוחר, כאדם מתבונן, שמסגל לעצמו את היכולת לפעול כבוחר בתוך התודעה שלו, שהיא כמו שאמרנו המקום שבו כל הבירורים של העולם כנוסים בתוכנו, כמו שהזוהר הקדוש אומר, כולו במחשבה יתבררו, הכל מתברר שם בתוך עולם המחשבה. ומתוך הבירור, מתוך ההיכרות עם דרכי הפעולה, אנחנו יודעים סוף סוף להתחיל לעשות פעולות נכונות שמסייעות לנו בתהליך השינוי הפנימי שלנו, שהוא בסופו של דבר תהליך השינוי של המציאות שלנו כולה, כמו שלמדנו, כי המציאות הזו היא בעצם הקרנה של אותה מציאות פנימית שאנחנו לומדים להכיר ולשנות. וכך אנחנו יוצרים תהליך של שינוי פנימי, ובמקביל תהליך של שינוי של חוויית המציאות שלנו, שהיא תוצאה של עולמנו הפנימי. אז אנחנו הולכים צעד צעד, ודיברנו בשני השיעורים הקודמים על פעולת ההבדלה, על המשמעות העצומה שיש לה כתחילת עבודה, והיום
אני רוצה שאנחנו נתחיל צעד נוסף בהיכרות של דרכי הפעולה של התודעה שלנו. זה לימוד מדהים, באמת, ברוך השם, גם מרתק וגם בעיניי לפחות מרגש, כי הוא שופך המון אור על מי אני בעצם. מערכת ההפעלה שנמצאת בתוכי, שעם השילוב של כל הכוחות שלה נוצר אותה חוויה שאני מזדהה איתה וקורא לה אני. והיום אנחנו רוצים להתחיל לדבר על דפוסי הפעולה של התודעה שלנו, דפוסי הפעולה שמפעילים אותנו הן ברמה שכלית והן ברמה רגשית, איך הם נוצרים, למה הם נוצרים, ואיך הם פועלים בחיי היומיום שלנו כמערכת הפעלה, שמתוך ההיכרות איתה אנחנו אחר כך נוכל להתחיל ללכת צעד צעד, ללמוד את האופן שבו אנחנו יכולים גם להתערב בפעולה שלה, להשתתף בפעולה שלה, להפוך להיות בוחרים בתוך הפעולה שלה. אבל השלב הראשון הוא קודם כל להכיר את מערכת ההפעלה הזו, מערכת הדפוסים שמפעילה אותנו ברמה רגשית וברמה שכלית, יום יום, שעה שעה, כל ימי חיינו, כפי שאנחנו בעזרת השם נראה היום. דבר מרתק ביותר. ונלך צעד צעד, מה שנספיק היום נספיק היום, מה שלא נמשיך בפעם הבאה בעזרת השם בלי נדר. אז אנחנו מתחילים, כשאנחנו רוצים להתחיל ללמוד קודם כל על החלקים של ההכרה שלנו, שני חלקים מרכזיים בתוך המציאות הפנימית שלנו, ואיך הם פועלים בתוכנו. אנחנו עושים את זה בדרך ציורית שעוזרת לנו להמחיש את העניין, אז אנחנו מדברים על מציאות כזאת, כן? החלק נקרא לזה החיצוני והמגולל לנו, אני מצייר אותה בצורה כזו, והוא נקרא החלק המודע. זאת אומרת, מה שאנחנו בעצם חווים כמה שמתרחש בתוכנו ואנחנו מודעים לו, מתחתיו אנחנו מדברים על חלק שאנחנו נלך ונתחיל ללמוד את דרכי הפעולה שלו, שאנחנו נקרא לו בכמה שמות, כן? נקרא לו כמו שהעולם המודרני קורא לו התת מודע. אנחנו נסביר אז נבין על מה מדובר. נקרא לו גם מחסן הרשימות. מחסן הרשימות. קו נטוי הזיכרונות. בסדר? אלה שתי השמות שאנחנו מכנים אותו כרגע, והם ילכו והתבררו בעזרת השם לאט לאט ככל שאנחנו נלמד ביחד. בסדר? אנחנו מדברים פה בתור התחלה על המודעות שלנו, על החלק המודע שבתוכנו. כשהחלק המודע שבתוכנו הוא בעצם עולם המחשבות שלנו החיצוני, זה שאנחנו חווים אותו בחיי היום שלנו שפועל בתוכנו, ואנחנו בתקשורת מודעת איתו. זאת אומרת, יש לנו מחשבות, יש לנו רגשות, יש לנו זיכרונות, יש לנו מערכת שלמה מודעת שקולטת את כל המציאות לתוכה, ומיד גם מתייחסת ומתחילה להגיב אל המציאות שנכנסה לתוכה. לכן החלק הזה של המודע הוא חלק שבעצם פועל קודם כל כמו קולטן של המציאות, וגם מערכת פירוש ותגובה למציאות. זאת אומרת, לצורך העניין אנחנו מדברים פה על מערכת שנמצאת באופן תמידי כל ימי חיינו, כל זמן שאנחנו ערים, בתור מערכת שקולטת לתוכה את כל המתרחש מתוכנו, מסביבנו. אם זה קול, שזה גם דיבור, אם זה מראה, אם זה שמע, טוב, שמע זה קול בעצם,
אז אם זה, כן, נכון, מערכת החושים, 5 שערים של הנפש שלנו. אם זה תחושות, אם זה ריחות, אם זה טעמים. המערכת הזו היא גם מערכת חושית, היא גם מערכת שכלית. מכיוון שהיא גם מערכת שכלית, אז אנחנו מכניסים פה גם חוכמה, רעיונות, ידע. אם אין סינון למודע יש סינון, אבל הסינון זה אחרי שהוא קולט. קודם כל יש לנו מערכת קליטה עירנית שפועלת ובעצם מפעילה בכל הזמן, בכל רגע, את כל המערכת שלנו התודעתית. עכשיו, כל דבר שנכנס לתוך התודעה שלנו, המערכת שלנו מיד מגיבה באיזשהו אופן. תכף אנחנו נתחיל לדבר לאט לאט על מערכת התגובות שלנו, זה דבר מרתק ביותר. כאשר אנחנו בעצם מכנים, גם כן קצת על פי מה שכתוב בספרים הקדושים שלנו, את הפעולה הפנימית שקולטת את המציאות ומגיבה אליה בתוך התודעה שלנו כאש. אש ההכרה שלנו. תכף נסביר למה אנחנו מדמים אותה לאש, איך זה עוזר לנו להבין אותה. גם זה קשור לעובדה שגם חכמים התייחסו אליה כאש. יש סגולה מפורסמת שמביא הרמ"ק הקדוש, סגולה שטוב גם להשתמש בה בהכנה לתפילה. אנחנו דיברנו על זה בשיעורים של הכנה לתפילה. סגולה לריכוז המחשבה והשקטת המחשבה, הוא מביא הרמ"ק הקדוש, הוא אומר שקיבל את זה מפי אליהו הנביא מדור לדור. זה לומר 7 פעמים את הפסוק, אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. זה סגולה למיקוד המחשבה והשקטת המחשבה. אז המציאות הפנימית שלנו היא, בלשון שלנו נכנה אותה אש ההכרה שלנו. מה דומה בפעולה שלה לאש? התשובה היא פשוטה, שהיא עובדת כמו אש באופן כזה שהיא בעצם מעכלת את עצי המערכה, כמו אש התמיד, מעכלת את חומרי הבעירה שאנחנו שמים בתוך האש. מה המשפט שלנו? כן, זה המודע שלנו. נכון, בדיוק. והיא מעכלת את חומרי הבעירה שלנו, והאופן שבו היא בוערת קשור באופן ישיר לכמה חומר דלק אנחנו נותנים לה, אנחנו או המציאות נותנת לה. זאת אומרת, לצורך העניין, כשאנחנו נמצאים במגע עם העולם, והעולם מקרין לתוך התודעה שלנו כל מיני מידע, אם זה משהו שאנחנו רואים, או שומעים, או מריחים, או מרגישים, או טועמים וכו', מיד אש ההכרה שלנו לוקחת אל עצמה את אותו חומר בעירה שנכנס לתוכה, ומיד מתייחסת אליו. אם זה טעם, אז היא אומרת, אוי זה טעים, זה נחמד, אני רוצה עוד, איפה משיגים. אם זה מישהו מדבר אליה, אז היא מיד מתחילה לפעול, איך אני עונה, מה הוא אומר לי. מיד המערכת הרגשית נכנסת, האם הוא אמר לי משהו טוב, הוא אמר לי משהו לא טוב. המערכת הרגשית מגיבה, אני נפגע, אני שמח, אני נעלב, אני וכדומה. אם זה משהו שאנחנו שומעים בחדשות, אז מיד המערכת השכלית מתחילה מה צריך לעשות בנידון, המערכת הרגשית מיד משתלבת, אם זה פחד, או אם זה חששות, או ספקות, או אם זה חדשות טובות בעזרת השם, אז ככה המערכת שלנו מיד פעילה. אז יש לנו בעצם אש. למה אנחנו מכנים אותה אש? בגלל שהיא פועלת באופן ישיר עם חומרי הבעירה שנכנסים. כשחומרי הבעירה הם מרובים, אז ממילא אנחנו רואים את התודעה שלנו מאוד מאוד פעילה, מאוד מאוד אקטיבית, כן? אחת הסיבות לכאוס התודעתי שאנחנו נמצאים בו בימים האלה שנקרא עקבתא דמשיחא, זה המציאות של מה שרבי נחמן קרא המבול האחרון. יש מאמר של רבי נחמן שאמר לתלמידים שלו שבעקבתא דמשיחא יהיה עוד מבול.
אבל לא מבול גשמי כמו שקדוש ברוך הוא הבטיח, נשבע שלא יהיה מבול גשמי, הוא אמר שיהיה מבול רוחני, לא מבול גשמי. מה זה מבול רוחני? מבול של מחשבות זרות, מבול של אמונות תפלות, מבול של מחשבות מבלבלות, ושאדם יהיה ממש נמצא בתוך מבול, ובשביל לנצל בזה הוא צריך תיבת נוח רוחנית, ככה שם הוא אומר רבי נחמן. זה מאמר, דיבור מקסים שם, התלמידים שלו כמובן לא בדיוק הבינו מה הרב מדבר, איך אפשר להבין לפני 200 שנה מה הכוונה מבול של מחשבות. לפני הסמארטפון. כן, אי אפשר להבין את זה, זה היה משהו ששוב רבותינו הקדושים ראו בעיניהם הפקוחות המציאות, אבל היום בדור שלנו, שאנחנו הדור של עקבתא דמשיחא, זכינו מה שכל התנאים אמרו יתי ולא אחמינא, שיבוא ואני לא רוצה להיות ולא רוצה לראות, אז אנחנו זכינו לחיות בדור הזה ממש, אנחנו הדור הזה ממש, זאת אומרת אנחנו הדור שבו התחולל המהפכה של עקבתא דמשיחא. אנחנו הדור שנולד בלי מחשב, בלי טלוויזיה, בלי טלפון, הכל קרה בתוך חיי חיינו. אתה אומר היום לאיזה ילד, לא בחוגים שלנו ברוך השם חסדי שמיים, אבל ילד בעולם הפשוט תגיד לו שאני הייתי ילד אז לא היה טלפון נייד, לא היה מחשב, לא היה טלוויזיה, אז הוא אומר אתה האדם הקדמון ממערוק, איך שרדת עד היום? אתה לא נראה כל כך זקן, זה די מפתיע. אתה אומר לו לא, זה פשוט לא היה לפני 30 שנה, אז הוא אומר אז אתה בטח כנראה מדומיין, אתה לא האדם הקדמון, אתה סתם איזה קוקו. אבל המציאות היא שזה קרה בחיי חיינו, אנחנו זכינו להיות הדור שזה קורה בו. אז ממילא התוצאה של זה כאוס נוראי, בגלל שהמערכת הזו פועלת, יש ההכרה שעובדת עם הסמארטפונים הארורים האלה, מטמטם את הבן אדם, הרי זה התקפה בלתי פוסקת על התודעה שלו ברמה רגשית, ברמה שכלית, ברמה תודעתית, האדם לא יכול לצאת שפוי, זה אין סיכוי, זה לא הגיוני, האש של ההכרה שלו היא נהיה דבר בלתי נשלט. והיום עם כל מה שמתרחש בכל הרמות, גם כן ברמה רגשית, אז הציבור מאוד מאוד רגיש, וכולם או בחרדות, או בפחדים, או בעצבויות, ובקיצור מתרחש בנו כל מה שחז"ל כבר צפו לנו מראש. בהתאם לזה כמובן גם כן אנחנו מבינים מה קורה כשאדם לצורך העניין יוצר איזושהי פעילות שהיא לצורך העניין משקיטה את האש של ההכרה, כן? זאת אומרת זה שני הצדדים של המטבע. איך אנחנו לצורך העניין משקיטים את האש הזו? התשובה היא מאוד פשוטה. לצורך העניין התחלנו פה לתרגל בשיעור הקודם פה אצל אנשים עם אשתי, וגם דיברנו עם הגברים שאנחנו כבר תרגלנו הרבה האמת בכל מיני מסגרות, וגם שאפשר לתרגל גם עם ההקלטות שלנו שיש מי שרוצה של איך מתרגלים את מערכת ההשקטה. אבל מה זה מערכת ההשקטה? אדם יושב בשקט ובעצם עושה איזושהי פעולה שיוצרת כמו איזה מין מסך חוצץ בינו לבין המציאות, כן? מה אנחנו בעצם עושים? אנחנו פשוט יושבים בשקט. באופן טבעי אגב זה, אנחנו עושים את זה גם בזמן התפילה, כל מי שמרוכז בתפילה, אבל פה בהשקטה זה אפילו יותר מדויק, אנחנו בעצם יוצרים אדם יושב בשקט, והוא בעצם סוגר את כל הפתחים של התודעה שלו. סוגר את הרי עיניים, נמצא במקום שקט, לא זז כמעט, אז ממילא אין לו איזה תחושות יותר מדי, לא מדבר עם אף אחד, לא מקשיב לשום מידע בזמן הזה, אלא אם כן זה המידע מדויק שרק מנחה אותו מה לעשות, אבל לא שום דבר חוץ מזה, לא אוכל שום דבר, לא מריח שום דבר יוצא דופן. מילא מה אנחנו עושים? באופן טכני אנחנו יוצרים איזושהי מציאות שמבודדת אותנו לרגע ממערכת הקליטה של התודעה שלנו. מה קורה כשאנחנו מבודדים את עצמנו לרגע ממערכת הקליטה החיצונית שלנו? מאוד טבעי, האש של התודעה שלנו שוקטת. איך זה נקרא? כבר למדנו, עובר מגלי בטא לגלי אלפא. זה מאוד פשוט, כי אתה מדבר פה על קצב פעילות של התודעה שלך. קצב הפעילות של התודעה שלך הוא מאוד מאוד פעיל כל זמן שאתה נמצא באינטראקציה תמידית עם חומרי הבעירה שכל פעם נותנים לנו בעירה חדשה. מה גם שהתודעה שלנו היא קופצת מדבר לדבר,
וכל פעם שיש משהו שהוא יותר מנענע אותה, אז היא עוברת להתעסק איתו. אז ככה שאדם יכול לחוות מציאות שהתודעה שלו קופצת מעניין לעניין, כל פעם משהו אחר יותר אטרקטיבי, כבר לא זוכר מה היה לפני רגע. בפרט אמרתי במה שרבי נחמן הזכיר, המבול של הבלבול. המבול של הבלבול זה כל המידע, המבול של המידע שאדם חווה היום במציאות, אם הוא רק מסתובב ברחובות, ברוך השם לא במחוזותינו, אנחנו פה בגן עדן. באמת, ברוך השם, גם לא הטלפונים ההורים וגם לא סטיקרים ולא פליירים ולא עיתונים ולא שלטי חוצות ולא וואטסאפ ווואטס דאון ווואטס לפט. רק וואטס רייט יש לנו. בעזרת השם. אז אנחנו בתיבת נוער. לא שאין מספיק רעש ועקבתא דמשיחא פועל גם עלינו, אנחנו לא מוגנים, אנחנו חלק מהמציאות כמובן, אבל הכל יחסי. בסדר? אז ממילא אנחנו דיברנו על המציאות של השקטה, שזה שאדם מתבונן על התודעה של עצמו. ואז אמרתי שאני אסביר קצת איך זה בפועל עובד, מבחינה טכנית, איך זה המערכת הזו שבורא עולם עשה, אם אני מתבונן על התודעה שלי, פתאום נוצר לי בפנים שקט. למה? התשובה לזה טכנית מאוד מאוד פשוטה, ובעצם ההסבר שנמצא לפנינו הוא מסביר את זה. זאת אומרת, אם אני באופן טכני לרגע מבודד את עצמי מכל מערכות ההזנה שהן בעצם חומרי הבעירה של התודעה שלי, מבודד אותי מהם בצורה טכנית פשוטה, ואני מייצר איזושהי מציאות שאני גם בתוך העולם הפנימי של התודעה שלי, אני גם סוגר איזשהו מעגל סגור. מה זאת אומרת? איך הפייסצנה אמר שם? להתבונן במחשבות שלך, היינו לחשוב מה אני חושב, לחשוב מה אני חושב. הסברתי את זה בפעם קודמת בעריכות, מי זה אני שחושב על מה שאני חושב, כי בתוכנו יש כמה חלקים, יש אותי הנצחי האלוקי, המודעות, שזה בעצם אני, ויש את כל החומרי העבודה שלי, שזה כל מה ששמנו שם בעיגול הגדול הזה שאני קורא לו אני. מה קורה כשאני חושב על המחשבות שלי? אני עושה מעגל סגור שגורם לאש הזו לדעוך ולדעוך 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 ולדעוך. למה? כי אני לא זורק אליה שום חומרי בעירה חדשים. כל דבר שייכנס מבחוץ וישמש כחומר בעירה חדש, הוא הופה, אש לקחת מיד, זה דבר טבעי. כל עוד שאני מצליח ליצור איזושהי התבודדות זמנית אפילו של כמה דקות מכל המציאות, ובזמן הזה אני גם לא נותן דרור למחשבות שלי, כי המחשבות שלי בעצמם יכולות לשמש, תכף אני אסביר, חומר דלק נפלא לתודעה שלי. בסופו של דבר אדם סוגר את עצמו מפה, הרבה פעמים אנחנו עושים סדנאות של שתיקה. אז מה קורה בסדנאות של שתיקה? קורה שביום יומיים הראשונים אדם יש לו יותר רעש ממה שיש לו ביום יום. אדם בא עם כל אנחנו בסדנאות האלה אנשים באים, אנשים שכן יש להם את כל הטלפונים המשוכללים, ואנחנו לא מרשים להשתתף בזה בסדנה בלי להפקיד את הדבר הזה בידינו. זה תנאי. אז אדם שם את הדבר הזה, אומר לנו בידך הפקיד רוחי, נותן את הטלפון. אנחנו אומרים לו אם אתה לא רוצה את זה בסוף, אנחנו יכולים לטפל בזה, כן? אז פתאום הוא בלי הדבר הזה, והוא שותק, זאת אומרת כל המערכת של הקליטה של הדיבורים לא פועלת פה, והוא יושב בהתבוננות, והוא נמצא במקום שקט, בטבע וכו'. אז ממילא מה היה אמור להיות שקט? מה קורה בדרך כלל ביום יומיים הראשונים? יותר רעש מבדרך כלל. למה? תכף נסביר מאיפה בא כל הרעש הזה. פה מתחיל הקשר שלנו עם העולם הפנימי שלנו, עם התת מודע. אבל מה שקורה באופן טבעי, כמו שאנחנו תכף נסביר, זה שהתת מודע מיד מתחיל להציב, והאדם לא צריך בעצם חומרי בעירה לתת מודע שלו מבחוץ, יכול לספק מבפנים חומרי בעירה, שהתודעה שלו תבער, יש ענקית, כמה גלגולים, בדיוק, לא חסר לו שום דבר, וכמו שלמדנו עם הצייר המשוגע, הוא גם יכול להיכנס לדברים שהוא מצייר, והוא מתחיל לפחוד מהם, להיבהל מהם, ולצעוק הצילו, ואומרים לו אבל אתה ציירת, הוא אומר מה זה משנה אם אני ציירתי, אבל זה לא מפחיד, אם אני ציירתי זה לא מפחיד.
אז מה אנחנו מנחים בזמן הזה? אנחנו מנחים סגור את המציאות החיצונית רגע, ובמציאות הפנימית, כמו שאומר הפסצנה, תסתכל על המחשבות שלך. מה אתה עושה? אתה עושה מעגל סגור, שלא מזין את התודעה שלך בעוד חומרים, עוד חומרים, עוד חומרים. מה קורה באופן טבעי? אש שוקטת. אש שוקטת, המדע קורא לזה מעבר מגלי בטא לגלי אלפא, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום, ועצת השם גורמת לזה שהתודעה נשקטת ומאיטה את הקצב שלה, ומתחיל כל הפעולה שדיברנו עליה, הפעולה של הלימוד של העולם הפנימי שלה. למעשה הדבר הזה שאדם מסתכל על התודעה שלו, זה לא דבר שבאמת חייבים לעשות, לשבת בשקט ולעצום עיניים. באמת התכלית של זה שאדם ילמד ללכת עם הדבר הזה כל הזמן. כי זה לא פעולה שהיא תלויה בגוף, זה לא קשור לזה שאתה עוצם עיניים, ולא תלוי קשור בזה שאתה יושב בשקט, אתה יכול ללכת עם זה כל החיים שלך, כל מקום שאתה הולך, אבל העבודה מחולקת לשלבים, כמו שילד קטן מלמדים אותו ללכת, אתה לא מתחיל איתו בערים ובמקום שיש סלעים וקפיצות ודילוגים, מתחיל איתו יד ביד במישור. אחרי המישור אז לאט לאט עוזבים את היד, אחר כך הוא יתחיל לרוץ במישור, אחר כך הוא יתחיל לטפס על הערים, אחר כך הוא גם ידלג על הערים וקפץ על הגבעות. ככה גם אנחנו בתור אדם מתבונן. אנחנו מתחילים בתנאים, מה שאנחנו קוראים לזה בלשון שלנו תנאי מעבדה, אנחנו יוצרים תנאי מעבדה, איזו מציאות סטרילית כזאת שהיא מלמדת אותי רק ללכת, הכוונה, ללכת במישור עדיין עם יד. אבל לא התכלית שאני כל החיים אלך במישור שמישהו מחזיק לי את היד, התכלית זה שאני אלמד את הדרך פעולה הזו, ומשם אני אתחיל ללכת בלי יד, אחר כך לרוץ, ובסוף גם לקפץ על הערים, לקפץ על הגבעות. נכון, זה לימוד. אז ממילא הלימוד הזה, התכלית שלו הוא לקחת אותנו לחיים. זה נקרא שני שלבים בדרך, הראשון נקרא בשבתך בביתך, השני נקרא בלכתך בדרך. אז תמיד מתחילים עם בשבתך בביתך, אחר כך בלכתך בדרך. נעשה ברכה ברוך. שהכל יהיה בנורא. תודה. טוב, נגיש את הלימוד לרפואת כל חולי עמך בית ישראל ולישועת כולם, ובפרט לרפואת רבנו הקדוש מרדכי בן רמשה. לשאר החולים שזקוקים פה בקהילה שלנו, יוסף, חייסר עליה ומיכל בן אסתרבינה ויוסף בן אסתר, כל חולי עמך בית ישראל, הפצועים בגוף, בנפש, שמרחם על כולם, ואת השבויים יחזיר הביתה וישמור על החיילים ובעזרת השם גאולה ברחמים. בסדר? אז שלב א'. עכשיו אנחנו עוברים רגע לדבר על החלק הפנימי שבתוכנו, בעצם על מה שנקרא בלשון העם תת מודע, ומה שאנחנו קראנו לו מחסני הרשימות או מחסני הזיכרונות. מהי המערכת הזו, איפה היא נמצאת, איך היא פועלת, איפה היא מתחילה להופיע בחיי היום שלנו, ומה החשיבות שלה בהבנת המציאות הפנימית שלנו. אז ראשית נתחיל להבין אותה. איפה המציאות הזו נמצאת? אז המציאות הזו היא מלובשת בעצם בתוך הנפש שלנו. כמו שיש לנו איברים בגוף, יש לנו גם איברים בנפש. כידוע שמבנה הגוף, מבנה הנפש, מבנה הנשמה זה אותו מבנה רמ"ח איברים שעשה גידים ורנ"ב באיברים אצל האנשים. וממילא כמו שיש לנו איברים בגוף, יש לנו איברים בנפש. האיברים שבנפש יש להם תפקידים, כמו שלאיברים בגוף יש תפקידים. האיבר שאחראי על בעצם מחסני הזיכרונות, מחסני הרשימות שלנו, זה נקרא הכליות שלנו. הכליות שלנו הם בעצם מחסני הזיכרון שלנו. לא הכליות הגשמיות, בסדר? איבר הכליות בנפש שלנו
כמו שאמרנו, יש לנו גם איברים בנפש. איבר הכליות בנפש הוא בעצם משמש כמחסן הזיכרונות שלנו. מה שהעולם המודרני קוראים תת מודע, ספרי הקודש שלנו קוראים הכליות היועצות שלנו. הכליות שלנו הם בעצם מחסני מידע. ככה מסביר בלשון פשוטה המנחת יהודה, זה נמצא אצלכם מי שרוצה לראות בעמוד 38. נתתי פה קטע קצרצ'יק, שם הוא מסביר את זה יותר בעריכות. בכל אופן הוא אומר, אחר כך נמסר לתוך המוח, זה בעמוד 38. 38. אומר המנחת יהודה ככה, אמרתי זה מין קטע שהעתקתי אותו מאמצע הסבר קצת ארוך, אז זה מתחיל בצורה של אמצע. ואחר כך נמסר לידי מוח הדעת לתוך הספרים, ואלו הכתבים שלא נצטרכו לתשמיש בהם, אחר שהיה במוח הדעת בלי שום תשמיש זמן מה, אזי נמסרו הכתבים האלה לשלוחי מוח הדעת להורידם דרך השדרה לתוך הכליות, ושם הוא האוצר של הכתבים הישנים שלא נצטרך לתשמיש. לפעמים שהדעת צריך להם, אז הוא שולח שלוחיו למטה לאוצר הכליות לחפשם. בסדר? אז הוא ממש מתאר שם את התהליך איך אנחנו לומדים משהו, אחר כך אנחנו זוכרים אותו עוד כמה ימים, ואז הוא עובר בעצם למערכת זיכרון קרובה, שזה בקרום המוח שלנו, המערכת הזיכרון המיידית, ואחר כך ששם אין כבר שימוש לאורך זמן במידע הזה, אז ממילא הנפש שלנו מעבירה את המידע הזה למחסן מידע התחתון דרך השדרה, כמו שהוא מסביר פה, אל מערכת הזיכרון הפנימי שלנו, שזה בעצם מערכת הכליות שלנו. מערכת הכליות שלנו בנפש היא מערכת מופלאה שאין כמוה, משהו פלאי ביותר. היא מערכת שבעצם זוכרת כל פרט ופרט, ואפילו הקטן ביותר וחסר המשמעות ביותר שעברנו בכל ימי חיינו. יתרה מכך, לא רק שבעברנו בימי חיינו, אלא המערכת הזו כוללת גם את המידע שהוא לא קשור לחיינו, קשור אפילו לגלגולים קודמים שלנו, קשור גם לנשמה שלנו, מיום בריאתה במעמד הר סיני, וכל הרשמים האלה למעשה, כל המידע השלם על כל המציאות נמצא בתוך הכליות שלנו. לכן מדובר שהכליות שלנו הם בעצם מערכת שהיא נמצאת באיזושהי תקשורת עם האדם. דבר מרתק, זה דבר מדהים. לצורך העניין, מה שנקרא בלשון הקודש מוסר, כתוב שהמוסר הוא מגיע מהכליות, נכון? מוסר כליות, ככה אנחנו אומרים. מה זה מוסר כליות? נכון אומר דוד המלך, אף לילות יסרוני כליותיי. מוסר כליות, מה זה מוסר? מוסר זה מסר. המילה מוסר, אנחנו משתמשים כחוקים כלליים שכל החברה האנושית מכירה, הם חוקי ההתנהגות המקובלים על המין האנושי. זאת אומרת, יש לנו בעצם איזו מערכת פנימית, שדרכה האדם יכול ללמוד בלי שאף אחד בעולם לימד אותו, מה רע ומה טוב. איך זה נקרא מערכת הזו? מוסר. דבר כביכול טבעי, זה לא סתם דבר טבעי, זה לא איזה דבר שנעשה בלי תכנון, אלא זה דבר אלוקי ששתול בתוך התודעה האנושית, שבעצם מעביר לנו את אותו מסר, באותם מחסני אנרגיה שזוכרים בתוכם את כל המידע שיש. ממילא יש מידע שהוא מאוד מאוד נגיש, ויש מידע פחות נגיש, כפי שאנחנו תכף נסביר. זה נמצא במוח? צורך העניין, לא במוח. איפה זה? אמרתי, זה בנפש. באיבר הכליות שבנפש, זה לא כזה קריטי באיזה איבר בנפש, אבל זה מערכת נפשית. עכשיו, צורך העניין, מכיוון שיש שם את כל המידע, אפשר ללמוד משם את כל התורה, כמו שכתוב אצל האבות הקדושים, שלמדו את כל התורה כולה, נכון, מהכליות שלהם, ככה כתוב, שהאבות הקדושים האלה הם כליות יועצות, והם למדו את כל התורה כולה, אפילו עירוב תבשילים, מהכליות
כליות היועצות, זאת אומרת ממחסני המידע הפנימיים שנמצאים בתוך התודעה של כל אחד מאחד מאיתנו. מה התנאי שהם יכלו לקלוט משם את כל התורה כולה? זה העניין של הזכות העצומה והקדושה שהם זכו לה. אבל למעשה האפשרות הזו היא קיימת אצל כל אחד מאיתנו. למעשה מה שאנחנו קולטים, מה שאדם רגיל קולט, כל בן אנוש קולט, זה בעצם הוא קולט גם את התורה, אלא שבמקום לקלוט את כל התורה כולה, הוא קולט את המסרים הברורים, העוצמתיים, כמו לא תרצח, כמו לא תגנוב, כמו לא תנאף, כמו כבד את אביך ואת אמך. מאיפה אדם רגיל יודע את זה? הוא יודע את זה כי זה נקרא מוסר. מאיפה בא לך מוסר? אז התשובה שספרי הקודש מסבירים, זה המסר שקיבלתי מהמחסני המידע הפנימיים שלי. הם מוסרים לי מסר, המסר הזה הוא ברור. כמו שלמדתי משם את המצוות האלה שעכשיו הזכרנו, באמת אדם יכול ללמוד את כל התורה כולה ככה. אבל כמובן שזה צריך זכות גדולה, מה שזכו אבות הקדושים. בסדר? אז זה הטיפה רחבה, פחות קצת קשורה לענייננו, אפשר עוד להעמיק בזה, דברים מרתקים, לראות איך זיכרונות של הנשמה שלנו מלפני אלפי שנים יכולים להשפיע עלינו היום ביום יום, יש כאלה, זה מציאות, כן? בסדר? עכשיו נחזור לענייננו. אותם מחסני מידע, מחסני זיכרונות, הם בנויים בצורה כזו שישנו עיקרון שחוכמת הקבלה מלמד אותנו, מלמד את זה רבנו בעל הסולם, תלמוד עשרת הספירות, חלק ב' כבר מסביר את זה, ואחר כך זה הולך לכל החלקים. זה דבר מאוד מאוד קריטי בהבנת החוכמה, זה נקרא רשימו. מה זה רשימו? ישנו כלל בחוכמת הסוד שלנו, שכל אור שמתפשט לאיזשהו כלי, אחרי שהאור הזה מסתלק, הוא לא באמת מסתלק לגמרי, אלא משהו מן האור הזה נשאר שם. והמשהו שנשאר שם, זה נקרא בלשון חוכמת הסוד שלנו רשימו, בארמית. רשימו, מה זה ברשימו? זאת אומרת רושם. האור הזה שהיה שם השאיר איזשהו רושם, משהו מהאור נשאר, הוא לא באמת הסתלק לגמרי. ככה למעשה פועלת בעצם מערכת מחסן הזיכרונות שלנו. לכן קראנו לזה מחסן הרשימות. מה זאת אומרת מחסן הרשימות? זאת אומרת שכל חוויה, שכל אחד מאיתנו עבר בחיי חייו, מהחוויות הקטנות עד החוויות הגדולות, ללא יוצא מן הכלל, זה בעצם איזשהו אור שהתפשט לכלי. אדם אכל משהו, אדם הריח משהו, אדם חווה איזושהי התרגשות, חווה אהבתי לאיזשהו פחד או איזושהי מצוקה, משהו מהאור הזה, האור הזה הגיע לנפש, הנפש חוותה את ההערה הזו, אם לטוב אם למוטב, אחר כך החוויה עברה, אבל משהו מהאור הזה נשאר. בסדר? עכשיו, לכן אנחנו מציירים את התת מודע שלנו בצורה כזו של מחסן מלא מדפים, מלא מדפים. אגב, זה דבר פילי, נגיד שיש משהו שאומרים לך ואתה מנסה להיזכר. זה אחד הדברים הנפלאים שאדם עושה ואין לו שמץ של מושג מה הוא עושה בעצם, נכון? אז אדם מנסה להיזכר, הוא אומר רגע, תן לי להיזכר רגע. מה הוא עושה? שאלת בן אדם מה אתה עושה? הוא אומר אין לי מושג מה אני עושה. אני מנסה להיזכר אבל אין לי שמץ של מושג מה בעצם אני עושה, כן? נכון? אף אחד לא יודע פשוט. הוא אומר אני מנסה להיזכר, זה עובד, מה שיפה זה עובד. ואז נזכרתי. איך? מה עשית? אני לא יודע מה, אין לי שמץ של מושג מה עשיתי משהו. מה עשיתי? הנה זה הוא כותב. ופעמים שהדעת צריך להם, אז זה שולח שלוחיו למטה לאוצר הכליות לחפשם. יש לנו קשר עם המערכת הזו, לא רק שהיא מציפה אלינו מידע, אלא אנחנו יכולים גם לרדת לשם לחפש מידע. אנחנו עושים את זה. בלי שאנחנו יודעים בפועל איך, אבל בפועל אנחנו יודעים, הנפש שלנו יודעת לעשות את זה. היא יודעת. אז מה זה? זה פעולה בתוך הנפש שלנו, הדעת שלנו, יש לה כוח לרדת, כמו שהיא ירדה ותמנה שם את המערכת הזיכרונות, יש לה גם יכולת לשלוח את הכוח של הדעת, לחפש בתוך מערכת הזיכרונות את המידע הנמצא שם, מעבר לזה לא ראיתי הסברים. בסדר? אז מה יש לנו שם בעצם?
יש לנו פה ככה, יש לנו מערכת רשימות, זאת אומרת רשמים, מערכת רשמים של כל חוויות חיינו. והמערכת הזו היא מאוד משוכללת, מאוד מדויקת, והיא משפיעה מאוד מאוד על חיינו יום יום שעה שעה, כמו שאנחנו בעזרת השם נלך ונלמד, אם נספיק עוד היום, מה שנספיק היום, מה שלא נספיק בפעם הבאה. והמערכת הזו היא מושפעת מכמה נתונים. זאת אומרת, יש לנו ככה, יש לכל רושם כזה, לכל התרחשות שהתרחשה בחיים שלנו, איזשהו מטען שהוא משאיר, והמטען הזה יכול להיות כל מיני סוגים של מטענים. יכול להיות מטען קטן וחסר משמעות, חלש, הוא יכול להיות מטען עוצמתי, מלא כוח, מלא מתח, עצור שם בתוך התת מודע שלנו. הוא יכול להיות דבר שהוא מאוד מאוד עמוק, עמוק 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 בתוך התת מודע שלנו. הוא יכול להיות משהו מאוד שטחי ומאוד חיצוני. ובמה זה תלוי? זה תלוי בכמה גורמים שהם בעצם משפיעים על מאיפה הגיע אותו רושם, מאיפה הוא הגיע, מה ההשפעות של הדברים האלה ככה. דבר ראשון זה יהיה חוזק החוויה. אם החוויה הייתה מאוד חזקה ומשמעותית, אז באופן טבעי היא משאירה רושם מאוד מאוד עוצמתי. דבר שני זה תדירות החוויה, אם זה חוויה חד פעמית או זה חוויה שחזרה על עצמה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואז ממילא היא הולכת ואוספת עוצמה מאוד גדולה ברמת הרושם שהיא משאירה. והדבר השלישי זה מצב התודעה שלנו בזמן שחווינו את החוויה. אם התודעה שלנו לצורך העניין שאנחנו רכים מאוד בשנים, אז כל חוויה יש לה עוצמה מאוד מאוד גדולה. אדם מתבגר, החוויות כבר פחות משפיעות עליו באופן טבעי, אלא אם כן הן מאוד עוצמתיות. כן? כמובן זה גם תלוי בזמן, לכן זה תלוי בזמן. דברים שקראו לנו בשחר ילדותנו, שהיינו עוד ממש צעירים, יש להם רושם עצום שנשאר בתוך התת מודע שלנו. דברים שקוראים לנו בזמנים יותר מאוחרים, בשנים יותר מאוחרות, הם כבר משאירים רושם מאוד קטן ומאוד דליל, אלא אם כן, שוב, אחד הנתונים השניים משתנה, אלא אם כן זה חוויה מאוד חזקה, ואם זה חוויה שגם חוזרת על עצמה כמה פעמים, אז גם אדם בן 80 גם יכול פתאום שיהיה לו משקע מאוד מאוד גדול מאיזה חוויה שהוא עבר, כמובן. אז עוצמה, אז מה? אמרנו, העוצמה של החוויה... מה זה תדירות, מצב תודעה? נכון. בסדר? אז זה יוצר אצלנו מגוון עצום של רשימות, של רשמים, של זיכרונות בתוך מערכת התת מודע שלנו, שהוא תוצאה של החיים שלנו. ודבר אחרון שאנחנו צריכים לזכור, זה שכל רושם כזה מכיל בתמצית את כל פרטי החוויה. זאת אומרת, אם עכשיו יש לנו פה איזה רושם שלצורך העניין נשאר לנו מאיזו חוויה שהייתה עוצמתית, אבל לא מאוד, ונגיד חווינו אותה באיזושהי חוויה בזמן שכבר לא היינו כל כך רכים בשנים, אבל עדיין רגישים. אז אותה חוויה שנמצאת פה על המדף, אותו רושם, שזה בעצם מטען שנמצא בנפש שלנו, מטען רגשי ומטען זיכרוני, והרושם הזה מכיל גם את המידע השכלי של אותו זיכרון. זאת אומרת, לצורך העניין נגיד שהיה פה, אני יודע מה, חוויה שאדם, נקרא חוויה חיובית, כן, קנו לו אופניים, הוא היה בן 10, קנו לו אופניים. בסדר? אז יש לו פה זיכרון, יום גדול לאנושות, קנו לו אופניים, מאוד מאושר. בסדר? אז מה יהיה לו פה בזיכרון? יהיה לו ככה, קודם כל את הזיכרון המנטלי, זאת אומרת, הבבא הביא לי את האופניים, איך אני שמחתי, זוכר את הפרטים של מה שהיה. דבר שני, יהיה לו את הזיכרון הרגשי. זאת אומרת, גם הרגש שנמצא באותה חוויה, גם הוא נמצא שם. דבר שני, יהיה לו את הזיכרון הפיזי, זאת אומרת, הוא זוכר, בתוך הראש יש את החוויה הפיזית שהוא חווה באותו רגע.
דבר שלישי, יש שם את כל הפרטים שהיו שהוא לא זוכר ולא מודע להם, אם היה שם איזה ריח, אם היה שם איזה משהו נוסף בתחום הראייה, אם היה שם איזשהו רגש שלא קשור בכלל לחוויה משני צדדי, לא משנה, כל המערך הזה, כולו בכל פרטי פרטים, תראו ואתם תבינו למה אני מדגיש את זה, כולו נמצא שם כנוס בתוך אותו זיכרון. אמרתי, זה מערכת פלאית שאי אפשר להבין כמה היא עוצמתית, כמה היא מדויקת, וכמה היא כוללת בכל פרט את כל המציאות של כל חוויה שעברנו בחיים. רק כשמתחילים ללמוד לעבוד איתה, מגלים כמה היא רגישה, זה פשוט לא נתפס הדבר הזה. ואנחנו בעצם מדברים על מערכת שכמו שאמרנו, יש פה הרבה רגישות. לצורך העניין, נגיד מה שאכלנו, כולנו אכלנו היום ארוחת בוקר, נכון? היה טעים? כן, מסתם, אני מקווה שהיה טעים. נכון? מה נשאר מזה? לא הרבה, לא. בסדר? נקודה קטנה בקצה המדף העליון. נשאר רושם, כי כל רושם שהיה גם השאיר רושם, אבל הוא נשאר פה. בעצם יכולים להסתכל פה על המדפים, נקרא לזה החיצוניים של מערכת הזיכרון שלנו, מערכת ששומרת פה את כל החוויות האחרונות של הימים, חודשים, שבועות האחרונים שלנו, רובם לא גדולים במיוחד, לא משמעותיים במיוחד, אבל הם די מרובים. אם היה לנו פה איזו חוויה יותר חזקה, אז ממילא יהיה פה רושם יותר מרכזי. אם החוויה הזו הייתה חזקה בעוצמה כזו שהנפש שלנו, לצורך העניין, קשה לה להתמודד איתה, יכול להיות שהיא תשקע פנימה למקום יותר פנימי, ויהיה לה יותר עוצמה. שוב, אם חווינו איזושהי חוויה שהיא מאוד מאוד קיצונית, לחיוב או לשלילה, לא עלינו ולא על אף אחד, אז יכול להיות פתאום פה משהו עצום, כן? כי אמרנו, העוצמה יכולה ליצור רושם אדיר. וממילא, ככה גם בהתאם, אנחנו מדברים על הרשמים העמוקים שנמצאים בתוך התת מודע שלנו, עמוק, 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 דברים שנקלטו פה בתת מודע שלנו. לצורך העניין, אחד הרשימות הכי משמעותיות שיש לכל אחד מאיתנו, אני קורא לו רשימו דאמא. למה רשימו דאמא זה רשימו כל כך עוצמתי? א', כי האמא הייתה המציאות היחידה שהכרנו בשנות חיינו הקטנות. עד שאנחנו מכירים את האחים ואת האבא זה פחות רלוונטי. זאת אומרת, יש איזו מציאות שהיא אימא, כמו שהזכרתי כבר, היא מקור כל הטוב וכל השפע. מבחינת אלוקים. כן? עכשיו מה? היא גם חוויה שחוזרת על עצמה מאות פעמים. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. עכשיו היא גם חוויה שמשתנה עם השנים, אבל זה מצטבר על אותה נקודה. כי החוויה של אימא מגיל 3, מגיל 0 זה לא של גיל 3, גיל 3 זה לא של 10 ו10 זה לא 16. בסוף נוצר פה איזה משקע מאוד עמוק, מלא מטען, שקשור לאמא שלנו, וכמובן שהוא מאוד עמוק, מכיוון שזה עוד בטרם שידענו את עצמנו, כבר הכרנו את אמא שלנו. וככה, מחסן הזיכרונות והרשימות שלנו בעצם מלא בגווני גוונים שונים של כל מיני חוויות שעברנו בתוך ימי חיינו, נשמרות כל אחד במקום שלה, בעוצמה שלה, על פי הכללים שנתנו. כמה עוצמתית היא הייתה, כמה פעמים היא חזרה, וכמה מצב התודעה שלנו היה בזמן שהוא קולט את הדבר בצורה עוצמתית או בצורה פחות עוצמתית. עכשיו, כשהבנו את המערכת הזו, אגב עוד מי שמזכיר את המערכת הזו גם כן, גם נמצא פה, זה רבי אהרון רטה, גם כן קורא לזה כוח הזיכרון שבאדם. כן? הוא קורא לזה תיבה סגורה, זה נמצא גם באותו עמוד 38. כך הוא אומר, הנה ביות האדם פרא יולד, ומקטנותו עד גדלותו רוב ימיו הולכים בשטותים והבלים, מבלי הבלים, לחשוב כל מיני מחשבות דמיוניות, שטותים והבלים, תכף נדבר על השטותים והבלים האלה, מאוד תקיף רבי אהרון רטה, זכר צדיק קדוש לברכה, זכותו תגן עלינו. וכל אלה המחשבות והבלים מונחים במוח, כן, הוא קורא לזה במוח, כן, לא מדייק, כן, כמו תיבה סגורה בזבל וסירחון רחמנא ליצלן. וכוח מעורר לכוח הזיכרון שבמוח, חברו בשלושה כוחות בבתי המוח, ובא בתיקוני זוהר.
כוח הזוכר ממציא לאדם שטותים והבלים כל היום, הן בשעת הלימוד, הן בשעת התפילה וקיום המצוות, כמו שתראה שפתאום נופל אדם בשעת לימוד או תפילה איזה שטות והבל, היינו מכמה שנים מקודם, על ידי זה הכוח הזוכר והשפעת הרע וכו'. טוב, הוא ממשיך. וזה מספיק לנו רק בשביל... טוב, הלאה. מה זה? זה באמת לא קריטי לנו, אני סך הכל רציתי להביא עוד דוגמה. למה הוא קורא לתיבה לא בריאה? אני אסביר. זה נסביר. לא בריאה, זה יפה שהשתמשת בלשון נקייה, הוא קורא לזה זבל וסרחון, כן? למה הוא קורא לזה ככה? אנחנו צריכים לראות, זה לא סתם. זה אנחנו נסביר, זאת השם, בסדר? אבל לפני שאנחנו נסביר את זה, אנחנו רוצים עכשיו להתחיל ללמוד איך המערכת הזו קשורה לחיי היום שלנו, איך היא פועלת בחיי היום שלנו, איך היא מפעילה אותנו. וזה דבר מאוד מאוד משמעותי לחיים שלנו ומאוד מרתק. כשבעצם אנחנו אומרים ככה, אחרי זה אנחנו נסביר גם למה זה נברא ככה, למה השם יתברך בכלל יצר את המערכת הזו, מה התפקיד שלה. אז אנחנו מדברים כרגע על חוויית החיים שלנו הטבעית, ועל האופן שבו המערכת הזו בעצם משפיעה על ימי חיינו יום יום שעה שעה. אז אנחנו בעצם אומרים ככה, יש פה עניין מרתק, שאנחנו נעריך בו היום קצת, בפעם הבאה עוד יותר, והוא כיצד המודע שלנו מתקשר עם התת מודע שלנו. כשבמערכת היחסים ביניהם יש כמה גשרים של הגשרים האלה עובר מידע מהתת מודע למודע. הגשר הראשון כבר דיברנו, דברים מגיעים אל המודעות, האדם חווה אותם, אש ההכרה מגיבה אליהם, יש שם חוויה רגשית, מנטלית, ואחר כמה זמן, התחלה זה זיכרון הקרוב, ואחר כך הזיכרון שולח את זה חזר פנימה אל תוך המאגרי זיכרון שלנו. עכשיו אנחנו רוצים להתחיל להתבונן בגשר השני, איך התת מודע שלנו נכנס אל תוך חיי היום שלנו, אל תוך המערכת המודעות שלנו. כבר הזכרנו דבר אחד, מה הזכרנו? הזכרנו שאם אנחנו יושבים במצב של שקט, וזה לא חייב להיות שיושבים באיזו התבוננות או בהשקטה וכדומה, זה יכול להיות כל מצב שבאופן יחסי מערכת הקליטה שלנו לא פעילה במיוחד. סתם לצורך העניין אדם נגיד נוסע באוטו, או נוסע באוטובוס או ברכבת, או סתם הוא יושב נח בבית, בפרט נגיד בשבת שאדם פחות עסוק, פחות בענייני העולם הזה, לא בטלפון ולא שום דבר. זאת אומרת, הרבה מאוד מצבים בחיים שלנו שההכרה שלנו יחסית פנויה. לצורך העניין תפילה זה אחד הדברים שהרבה פעמים משמשים למצב שהוא יחסית פנוי, כי בזמן התפילה האדם סגור בדלת אמותיו, לא נמצא במצב שהשערי קליטה שלו פותחים מבחוץ. כמובן שהאדם בזמן הזה אמור למלא את כל התודעה שלו וכל האישות שלו בעבודת התפילה, אבל המציאות היא שאנחנו יודעים שלא תמיד זה ככה ולא תמיד זה מתאפשר, ואז ממילא יוצא שהתודעה של האדם היא כביכול פנויה, בעצם הוא אמור להתפלל והיא לא אמורה להיות פנויה, המציאות היא שהיא קצת פנויה. נכון, כל דבר שהוא נמצא תחת ההגדרה שהאש הזו נמצאת במצב של השקטה. מה קורה בזמן הזה? מתחילה פה פעולה מאוד מאוד מעניינת ומיוחדת, שאנחנו נרחיב עליה את הדיבור בהמשך גם, והוא שהתת מודע שלנו מציף אל תוך המודעות שלנו את הרשימות, את הרשמים של כל ההתרחשויות שנמצאות בתוכו, וכמובן הכלל הוא
שבדרך כלל התת מודע שלנו יציף את מה? את הדברים שנמצאים בחיצוניות הזיכרון שלו, במקומות הכי חיצוניים, הדברים האלה שעסקנו בהם לאחרונה. כן, ככה אומרת, ככה כתוב להלוכה שלא ייכנס אדם לתפילה אלא מתוך הלכה פסוקה, נכון? למה? כיוון שאם אדם נכנס מתוך איזו מציאות שפה עכשיו יש לו איזה, הוא היה עכשיו בלימוד, באיזה אבל זה לא נסגר, יש שם איזו קושייה לא פתורה, אז ממילא זה יורד אליו אל תוך המחסנים של הזיכרונות, הוא נכנס לתפילה, אבל בתפילה לא תמיד הוא כל כך מרוכז בתפילה, אז ממילא התת מודע מתחיל להציף. מה הוא מציף? זה דבר האחרון שהלא פתור, שיש שם מתח בתוך הנפש שלו, וממילא התת מודע שלנו מיד מציף. למה הוא מציף? אנחנו נדבר על זה, זה דבר מאוד קריטי על השאלה הזו. למה הוא מציף? כבר אני אענה על זה. זה בעצם הקשר השני? כן. זה הקשר שהוא מלמטה למעלה. הקשר ראשון דיברנו זה ממעלה למטה. מהחיצוני, מהמודע לתת מודע, עכשיו אומרים מהתת מודע למודע. הוא מציף בעצמו מתוך התת מודע. למה הוא עושה את זה? אמרתי, אני מדבר על זה באריכות, כבר אני אגיד. בכותרת, התת מודע שלנו עושה את הפעולה הזו, בעצם, כי הפעולה הזו היא בעצם פעולת הריפוי התמידי שהתת מודע שלנו נמצא. זאת אומרת, התת מודע שלנו היא במערכת, שהיא נמצאת כל הזמן בשני תהליכים. אחד זה קליטה והשני זה פליטה. תהליך הפליטה, המהות שלו, זה פורקן של מתחים כדי שהנפש שלנו תישאר כל הזמן במצב מאוזן ושלא יישאר שם מצב של מתח מוגזם שהנפש שלנו לא יכולה לסבול וזה משבש את התפקוד שלה. אמרתי את זה בקצה קיצור ואני אעריך על זה בזמן אחר, אולי פעם הבאה. אבל כבר צריך להבין, יש פה מערכת שהיא בעצם מערכת טבעית והיא מערכת שהמהות שלה זה בריאות הנפש שלה. הנפש שלנו נמצאת כל הזמן בתהליך שהיא כל הזמן פולטת, דואגת שהנפש לא תצבור מתחים ברמה כזו שישבש את פעולת הנפש, נפש עמוסה מדי, כמו שאני אסביר בהמשך. בסדר? נסתפק בזה כרגע. אבל זה דבר מאוד מהותי, כי כמו שאנחנו נלמד בהמשך. אז בכל אופן מה אנחנו אומרים? זה נקרא עיקרון המגירה. מה זה עיקרון המגירה? דבר שנכנס אחרון יוצא ראשון. בסדר, ככה קוראים לזה, יש לך מגירה, אתה שם שם מסמכים, שאתה פותח אותם, מה מוציא? יוצא ראשון דבר שנכנס אחרון. ככה אותו דבר. אחרי כתוב, לא נהנה אליהו אלא בתפילת מנחה. תפילת מנחה זה הכי קשה, למה? שחרית, אדם הוא בא מהלימוד בוקר, מהשינה, הוא לא... מנחה, אדם בא מהמשרד, הוא בא מההתעסקות עם הילדים, אז כל המוח שלו נמצא הכל פה מוצף ברשימות של מה שחווה היום. אז הוא רק נכנס לתפילה, אומרים בבדיחות למה זה נקרא סידור, אמרתי כבר את הבדיחה הזו, כי זה נזכר בסידורים שלו. מה הכוונה? הכוונה שהוא פותח את הסידור, אם הוא לא מרוכז כל כולו בתפילה, והתפילה היא זאת שמלבה את אש ההכרה, התוצאה תהיה שהאש הזו דועכת, ההכרה התת מודע מזהה שיש פה מקום שפנוי, מיד מתחיל לא פעם, מתחיל להציף. מה הוא מציף? עקרון המגירה, הוא מציף את כל מה שהתעסקת לפני רגע. אז אדם נמצא בתפילה והוא מוצא את עצמו חושב על הדברים שהתעסק איתם רגע לפני, בפרט אם היה שם פתאום איזה משהו רגשי, כן, נגיד עכשיו היה לה פה איזה ריב עם אשתו, או עם בעלה, או עם מישהו בישיבה, כן? היה להם איזה ריב, התעצבנו וזה. אז ברור שמיד שנהיה פה שקט, מה יצוף? מיד צף המתח שצריך הכי פורקן, הוא זה שיצוף. אגב, זה לא חייב להיות שלילי, יכול להיות גם פה שהוא עכשיו היה לו חוויה אדירה, לא יודע מה, הוא היה באיזה טיול ולא יודע מה, ראה איזה נופים מרהיבים, אז אותו דבר, הוא חוזר מהטיול, הוא נכנס למצב של תפילה או של השקטה כלשהי באוטובוס בדרך, או לא משנה מה יצוף, מה שצריך הכי הרבה פורקן, מיד. הדברים האחרונים שנכנסו, והדברים היותר עוצמתיים שהשאירו שם מתח, אפילו חיובי, לא חייב להיות מתח שלילי, שלילי על אחת כמה וכמה, אבל גם חיובי, מיד התודעה שלנו מתחילה להציף. עכשיו, יש לנו זמן, עוד רבע שעה, בסדר. עכשיו אנחנו נכנסים לנקודה שהיא כבר מתחילה להיות יותר מרתקת. האמת הכל מרתק פה, כי זה אנחנו. מה יותר מעניין ללמוד מה קורה אצלי
איך אני עובד, כן? אבל בכל אופן יותר מרתקת, כי יש פה מערכת מופלאה, שקשורה לאותו מערכת ריפוי שהתת מודע שלנו עסוק בה כל הזמן, והיא מערכת שבעצם גורמת להצפה מעומקי התת מודע של כל מיני זיכרונות שלנו. אני אתחיל עם דוגמה פשוטה ויפה, בסדר? נגיד אדם היה ילד קטן בן 3 והיה הולך לסבתא שלו, סבתא רבא, לא משנה מה, והסבתא הייתה משחקת איתו, היה יושב על השטיח, והסבתא מביאה לו עוגיות, והסבתא הייתה נגיד מרומניה לצורך העניין. תמיד היה לה בבית ריח כזה משונה, שרק בבית של סבתא יש את הריח הזה. ריח כזה מתוק, והילד הזה יש לו איזו חוויה שהוא שם בגן עדן, כן? סבתא מחבקת אותו, ונותנת לו עוגיות, וכיף לו וטוב לו, ויש שם גם, ונעים לו, וגם את הריח המתוק הזה של הבית של סבתא. טוב, חלפו עברו שנים, הבן אדם הזה עכשיו בן 80. והוא, יש לו איזה נסיעת עסקים, נוסע לרומניה. בסדר, הוא אומר, טוב, אולי נעשה איזה מסע שורשים, הולך לשכונה של סבתא שלו, זיכרונה לברכה. והוא נכנס שם לאיזה בית כנסת ישן, לא יודע מה, ופתאום הוא מריח את הריח שהיה בבית של סבתא. וואו. עכשיו קורה פה דבר פלא. מה קורה פה? השער זה ריח פה, בסדר? נכנס לפה לתוך ההכרה שלו מהדלתות הפתוחות, אז דלתות החושים נכנס פה ריח. הריח הזה הוא ריח מאוד מאוד מיוחד. עכשיו מה עושה הריח הזה אצלו? פה יש לו רושם שנקרא אני אצל סבתא עם עוגיות, וזה וזה יש להם נקודה זהה. מה מתרחש פה? מיד התת מודע שלנו מזהה את הנקודה הזהה שנתרחשה ונכנסה לו אל תוך המודעות, ושולף את המידע שנמצא אצלו בתת מודע שקשור לאותו עניין שהאדם חווה עכשיו. ומיד האדם מוצף בחוויית הסבתא שלו. הריח פה הוא סך הכל טריגר, כן? הריח, מכיוון שפה יש ריח ופה יש ריח וזה אותו ריח, וזה ריח מיוחד, לא משהו שאנחנו רואים הכל, אז זה מספיק בשביל לרוץ אל מחסני המודע, מחסני התת מודע, לרדת שם במדד ובתוך העמוד שדרה אל הכליות שלנו, ולזהות מיד את הנקודה שקשורה לאותו דבר שעכשיו מתרחש, ולשלוף איתה את כל החוויה שיש לו פה. זאת אומרת, הריח הזה מציף לו מה? את הזיכרון של סבתא, את התחושה הנעימה של אותו רגע, תחושת שהוא אהוב, והחמימות והנעימות והמתיקות של העוגיות של סבתא, הכל נמצא באותו חוויה, ומחזיר לו באותו רגע את החוויה הזו השלמה, מי התת מודע לתוך המודע שלו. בסדר? עוד דוגמה, אדם היה נגיד אני יודע מה באיזה שליחות בחוץ לארץ, שגרירות, אני יודע מה, היה 30 שנה בשגריר אני יודע מה בברזיל. עכשיו הוא חוזר אחרי היום כל הזמן נוסעים חוזרים, זה כבר לא רלוונטי הדוגמה הזו כל כך, אבל נגיד פעם היו נוסעים, אז 20 שנה הוא לא היה בארץ, אחרי זה הוא בא לארץ אחרי 20 שנה, בשדה תעופה פתאום הוא רואה איזה ילד אוכל במבה. הוא מסתכל, פתאום הוא אומר, במבה. 20 שנה הוא לא ראה במבה, לא חשב על במבה. פתאום הוא רואה במבה, אז מה הוא אומר? בא לי במבה. מה זה בא לי במבה? 20 שנה לא ראית, לא חשבת, לא כלום. אז אמרנו, תמיד זה בדיחות, אני אומר, לכל אחד יש נקודה דה במבה גם כן. נכון, פעם לא היה הרבה חטיפים, היה במבה, ביסלי זה היה כל מנעד פחות או יותר. ברוגלה. אז מאלה לכל אחד יש נקודה דה במבה, בפרט שאין כמו במבה, לא משלמים לי, זה בחינם. בסדר? עכשיו הוא 20 שנה לא ראה במבה, לא שמע במבה, לא כלום, אבל לא משנה, עכשיו אז ילד הולך לידו פתאום במבה בשדה תעופה, אז מיד, בסדר, פה זה מראה, נכנס לו מהמראה. אז מה זה מציף לו? את התענוג ואת החוויה, ומיד את מה? את ההשתוקקות. פתאום הוא אומר, אני בא לי במבה, איזה בא לך במבה, מאיפה נחתת?
נחלתי מברזיל, אבל לא ראיתי במבה 20 שנה. אז זה לא משנה, כי ברגע שאני רואה, תראו, מה אני מסביר פה? יש פה מערכת אמינה, מדויקת, ולא חל עליה בליה. אין לה מערכת בליה, זאת אומרת, היא פועלת במרחב של חצי שנה, חצי דקה ו80 שנה, אותו דבר בדיוק. לא משנה כמה זמן עבר, זה לא משנה מה חווית בינתיים, בסופו של דבר, כשמשהו ייכנס פה וישלוף מפה, הוא שולף אותו עכשיו חי. זה אותו אור שכולל את כל החוויה, בין לטוב בין למוטב. בסדר? עכשיו, כמובן שעד עכשיו נתתי דוגמאות יחסית נחמדות, אבל מפה נמשך גם דוגמאות פחות נחמדות. זאת אומרת, כל מערך החוויות הלא נעימות שלנו גם נמשך מפה. בואו ניקח את הדוגמה של אמא. ידוע שרוב בני אדם הם אנשים נורמליים עד שזה קשור לאמא שלהם. נכון? לא אמא שלי, שמשמור אותם. מקסימה, הכל טוב, ברוך השם, אוהב אותם מאוד. אבל ברוך השם, המציאות היא שהרבה אנשים שאני מכיר אומרים לי, אני בן אדם נורמלי עד שזה קשור לאמא שלי. תשאל את מי שאתה רוצה, אני בן אדם רגוע, אני בן אדם מוזן, אבל מה? רק אמא שלי מתקשרת, אני רק שומע אותה מה אני אשמע, זה מספיק, כבר נהיה קווץ'. נכון, אומרים שזה, אחד הוא בן 70, היא באה לבקר את אמא שלו בת 90 בבית אבות. איך שהוא נכנס, היא אומרת לו, מה, אתה בזוודה? קר. הוא ישר מתעצבן. אמא, אני בן 70, הסתדרתי עד עכשיו. הוא מתעצבן עליה. למה? פשוט, עכשיו אנחנו מבינים, נכון? זאת אומרת, מכיוון שיש לנו פה משקע כזה גדול ומשמעותי שנקרא אמא, יוצא שבכל פעם שאדם בא במגע עם המציאות שנקרא אמא, אם זה בטלפון, אם זה במחשבה שלו, אם זה במציאות, החוויה שלו היא לא חוויה שקשורה למציאות הנקודתית העכשווית, היא קשורה למערך שלם ענק של זיכרונות, של רשימות, של רגשות, של תחושות, עם אותו דבר שעכשיו נכנס לתוך התודעה שלו ומציף בעצם את כל הפעולה שלו מיד מהכוח אל הפועל, מהמעמקי התת-מודע אל תוך המציאות, ומציף איתו את המחשבות ובעיקר את הרגשות ואת התחושות. המערכת הזו היא מערכת מדויקת, והרבה פעמים מפעילה אותנו באופן שהוא מכריח אותנו להתנהג בצורה רגשית מסוימת, למרות שבשכל אין לזה שום היגיון ושום דעת. אנחנו להפך, אנחנו בשכל אומרים זה הדבר הכי לא הגיוני מה שאני מרגיש וחושב, זה לא הגיוני, אין בזה שום טעם. עכשיו פה יש כל מערכת הזיכרונות שלנו, אם זה הקנאות שהיה לנו שהיינו ילדים קטנים באח שלנו, באחות שלנו, אם זה הפחדים שלנו שהיינו ילדים קטנים, אם זה, תן דוגמה, היה לי חבר טוב, זיכרונו לברכה, שיהיה לי נשמתו, מאיר ישראל בן גאולה, נפטר מזמן, לפני 30 שנה, אבל בכל אופן, הוא היה חולה במחלה, לא עלינו, לא אף אחד. והוא היה מטופל, והיה מקבל טיפולים כימותרפיים. עכשיו הטיפולים שם היה מין כזה, ג'רה כזה בצורה של מיץ אדום. הם שמים את זה לידו וזה היה מכניסים לו את זה, המיץ האדום הזה. ובנוסף לזה היה שם איזה אחות שהיא מאוד אהבה את הזמר שלמה ארצי. אז כל הזמן היה ברקע שירים של הזמר שלמה ארצי, בזמן שהוא עבר את הטיפול. זה סיפור אמיתי מיד ראשונה, כן? הבן אדם אחרי שהוא החלים, ברוך השם, אז החלים, כן, אחרי זה מחלה אותו, לא משנה, בכל אופן, היה שני דברים שהוא היה, או שהוא היה רואה, זה מעדות, היה רואה מיץ פטל, היה מיד מתחיל בחילות. רואה את זה מיד בחילות קשות, או לחילופין היה שומע שירים של שלמה ארצי. ואולי זה בגלל שלמה ארצי, אני לא יודע, יש לי בחילות מהשירים שלנו, אבל כנראה שלא. בסדר, אלא
זאת אומרת, המערך הזה של השיר הזה, עם הצורה הזו, עם הצבע הזה, תבינו, הדבר הזה הוא קריטי לנו בחוויית חיינו. לצורך העניין, לפעמים אנחנו פוגשים בן אדם, ובאותו רגע יש לנו רגשות לא נעימות אליו. הוא לא נעים לנו, הוא מפחיד אותנו, הוא גורם לנו רגשות של חוסר ביטחון, של רתיעה. אנחנו לא אוהבים אותו. עכשיו, מה זה יכול להיות? תבינו, זה יכול להיות מה? היה לנו פה איזו חוויה שחווינו לצורך העניין עם איזה ילד בגן, שהילד הזה היה לנו קשה איתו, רבנו איתו והצבן אותנו, לא ירבץ לנו. הילד הזה והאיש הזה שאנחנו פוגשים עכשיו יש להם לצורך העניין את אותו קול. משהו בקול שלו עם משהו בקול של הילד הזה שהיה פה. המציאות היא שאני עכשיו מגיב אליו על פי הקוד הזה. למרות שהקוד הזה לא קשור אליו בשום צורה. אז אף פעם לא נוכל לדעת כאילו מה... אנחנו נסביר לאט לאט, צעד צעד. השיעור שלנו כבר הולך להיגמר. אמרתי לכם שנתחיל את זה היום ונמשיך פעם הבאה. מה נשאר? אבל, ובואו נסכם, כי נשאר לנו 2 דקות. אז כל הדוגמאות האלה, ועוד רבות כאלה, אני יכול לתת פה עכשיו ולהמשיך בסוף, אבל אני אעצור פה לצורך העניין את הדוגמאות, כי כבר הבנו את העיקרון. מה בעצם הדוגמאות האלה מסבירות לנו? הן מסבירות לנו דבר מזעזע. באמת מזעזע, אני לא אומר את זה בצחוק. הן מסבירות לנו שאנחנו בעצם חווים את המציאות דרך מערך של זיכרונות, שכולל בתוכו תחושות ורגשות וזיכרונות של כמעט כל חוויה שכבר אנחנו עתידים לחוות במשך חיינו. כמעט אין חוויה שהיא חדשה לנו, אלא כמעט רובם ככולם כבר נמצאות בתוך התת מודע שלנו, ובעצם יש לנו כבר תגובה מוכנה, רגשית ומנטלית לכל התרחשות שעתידה לפקוד אותנו במהלך חיינו. גם אם זה הגיוני וקשור לאותה חוויה, וגם אם זה חסר היגיון ואין שום קשר, אלא זה פועל לפי אחד הנקודות שמפעילות את אותו רושם ומפעיל אצלנו את אותו מערך. זה יכול לגרום לנו לפחוד, לקנא, להתבהל, להרגיש הרגשה גם טובה, בלי איזו סיבה מובנת. אלא בסופו של דבר המערכת שדרכה אנחנו מגיבים אל העולם, מגיבים אל הבעל שלנו, מגיבים אל האישה שלנו, מגיבים אל החבר שלנו, מגיבים אל הילדים שלנו, מגיבים אל מזג האוויר, מגיבים לאדם שפגשנו סתם, מגיבים לצליל ששמענו, לריח שהרחנו, לתחושה שהרגשנו. כולה מערכת הפעלה שבעצם כבר מצויה בתוך התת מודע שלנו. ומפעילה אותנו בחיי היום שלנו ברמת התגובות המנטליות והרגשיות שלנו, בצורה שאנחנו בעצם איזשהו סוג של מכונה לשחזור דפוסי רגש ותודעה. מכונה משוכללת מדהימה שגורמת לנו פשוט לשכפל את מערכת התגובות שכבר התרחשה לנו, ובאופן מיידי עוד הרבה לפני שיש לנו איזו יכולת לבחור או להחליט מה ואיך אני רוצה להגיב למציאות, כבר אני נמצא מתמודד עם אותה תגובה שכבר מציפה אותי ברמת הרגש, התחושה והמחשבות. זה כבר מקורים וחדשים? ואותנטיים? בסדר? בואו נסיים בזה, בסדר? עלה שור, הקדוש הרב וולבה, מה אני אומר נכון? וולבה. זה נמצא אצלכם בעמוד 33, אנחנו נעריך בזה פעם באה ונסביר מאיפה זה ולמה והכל, יש פה הרבה מה ללמוד. אז הוא כותב ככה בעמוד 33. שלטון הדפוסים מזמן הילדות על הנהגת האדם. הוא אומר ככה, רוב מידותינו התגבשו בילדותנו. כאשר השכל מתבגר באדם בערך בגיל 13, הוא מוצא לפניו תכונות ומידות מגובשות. אשר על כן נקרא השכל בקהלת ילד מסכן וחכם, שהוא הצעיר בכוחותינו, על זה נדבר פעם הבאה. הרוצה לדעת עצמו אל נכון מוכרח הוא לדעת ילדותו. אחר כך הוא ממשיך
למטה בציטוט שהבאנו פה למטה, הוא אומר ככה, אולם נתבונן בעצמנו, כלומר באדם המבוגר, האם אנו מרבים להשתמש בכוח הבחירה? טבעים, חינוך, רגל ונגיעות שולטים בנו כמעט שלטון מוחלט מנוער ועד צבא. ייתכן שאדם יוציא את שנותיו בלי להזדקק לכוח הבחירה. כשנתבונן בעצמנו ניווכח כי פעמים נדירות מאוד אנו משתמשים בכוח הבחירה. הרשות נתונה, אך במעשה שולטים בנו הטבעים, החינוך, רגל, הנגיעות, הן בהכרעות גורליות בחיים והן בהכרעות הקטנות היומיומיות, ואהיה הבחירה. בסדר? אז אנחנו עוצרים פה, זה קצת מצב מתסכל נראה, אבל אנחנו נראה איך זה הכל מאיתו יתברך, הכל מדויק, הכל לטובה, והקדוש ברוך הוא לא משאיר אותנו ככה חסרי אונים, אבל בכל אופן זה התחלת המציאות שלנו, ככה כולנו מתחילים במערכת הפעלה מופלאה שפועלת בתוכנו, מפעילה אותנו יום יום שעה שעה, ובעצם מספקת לנו תגובות מוכנות בין לטוב בין למוטב לכל התרחשות בחיים שלנו, באופן שאנחנו בעצם משחזרים את מערכת הדפוסים של הנפש שלנו בכל פרט שמתרחש בחיים שלנו, ולא בפועל באמת זוכים לחיות כאדם בוחר.